מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי ממשיכים בהארי פוטר, קדימה, יש לנו שם עכשיו לחקור את הירח, לחקור את הזה, לקחת לו את הטלסקופ, לעלות לו את הטלסקופ, כי אין לו כוח, הוא עייף, אין לו כוח לעלות את הטלסקופ, הבחור שביקש מאיתנו, אז צריך לעשות את זה, אין מה לעשות. צריך לעשות את הדבר הזה, אין מה לעשות. זה מה? ככה? ככה? חוץ, אני קניתי מיקרופון. כבר בטח שיחקתי עם המיקרופון הזה. מי זה מדבר? שקט. שיחקתי כבר בטח עם המיקרופון הזה, כי הזמנתי אותו היום, והוא צריך להגיע חודש הבא. זה יהיה מיקרופון רק ל... איך קוראים להם? ל-VR, ויהיה קטלני רצח. לא נצטרך לשמש במיקרופון הזה ולהזיז אותו כל פעם וכל הדברים האלה. זה מה? מה זה הדבר הזה? דרקון? מה עושים עם זה? שכחתי? לא? לא, לא, לא. גלסיה זה לזה, נו, ו? אני צריך לשרוף אותו? זה הטלסקופ שלך? אמרת טלסקופ גדול, אמרת זה, מה זה הטלסקופ הקטן שכזה? למעלה. נו, הבאתי לך את הטלסקופ אפק. חכי רגע, איפה הוא? הוא פה! תראה איזה טלסקופ יש לו. נו, מה הביא? בטח הביא לי איזה משהו חרטה. תראה איזה טלסקופ יש לו. מה קורה? הבאתי את הטלסקופ. טלסקופ אצלי. הוא מגניב, מה שחשבת? But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. למצוא כל מיני דברים עם הטלסקופ הזה, תרציני? I had a feeling there would be a catch to that telescope. No. I certainly wasn't trying to bribe you or anything. But are you in? No one no from the Dark Stones Club will go with you. They said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. אין בעיה, קדימה. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? איפה זה? בחוץ יכול לראות עכשיו או שהוא כבר יביא? יופי, הביאו אותי ישר לשם. חשבתי עכשיו צריך לרוץ ולזה. אופה, צריך להביא את הזה, אתה רואה? צריך להביא את האור. צריך לומן. The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform. חכה. זה. רוב הסיכויים שיבואו לפה. Lumos. We'll know it when we see it. מה זה? פטריות. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. פטריות. הוא בכוונה לוקח אותך פה, אתה מבין? שתיקח את כל הפטריות ויקח את כל הדברים האלה. It's nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the glass from now and then. Lumos. עוד פטריות. אני צריך את כל הפטריות האלה או מה? יש פה מלא דברים לאסוף, חכה שנייה. כן, אני אביא לרגע. יש פה מלא דברים לקחת, חכה שנייה. אני לוקח את הפטריות, לא זוכר למה הפטריות, אלא יש פה גם ארגז. תראה כמה ארגזים יש פה, לא ארגז, מלא ארגזים יש פה. מה קרה? זה איפה זה? זה בחווה? זה ארגז שאיפש... עכשיו אני יכול לפתוח אותו בעצם, יש לי את הכסת. סגור? ממתי... יש לי איזה כסף, אבל שאני יכול לפתוח את הדברים, את המפתחות האלה. למה זה סגור? אני בא, מה אתה מחפש? להוביל את הדרך, אתה אומר. אוקיי, בוא נוביל את הדרך. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. חכה, עכשיו יבואו כל הגובלינים נראה לי. A little foreboding.
A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. So. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Opa, עכבישים יש פה כבר. יהיו פה עכבישים. יהיו פה עכבישים כבר. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh no. עוד צריך תאיש. This close to school, I mean. לא, עכבישים בטוח יהיה פה. איפה השולחן? בואו נפתח את הדלת. אתה יודע לפתח את הדלתות? בואו כבר, הנה השולחן, פה לידי. בואו צריך להניח את הטלסקופ ואז אתה יכול להסתכל כאילו? אופה, מה זה? should appear near the center of your view. זה? ככה? או שלפה? סנטר, נו, זה פה, זה המרכז. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Ah, ואם זה עכשיו תצליח, יש ויהיה מפוזר פה דברים כאלה במפה, ותצליח לסמן את הדברים האלה. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. עכשיו אני אצטרך לעבור בכל המפות ולחפש את השולחן הזה בשביל לעשות את הקטע עם הקטע עם הטסקו, כל הקטע, מה זה נותן לי שאני עושה את זה. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. מה זה נותן לי? אבל זה שאני מסתכל בכוכבים. Gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your r's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. טוב, בסדר. אוקיי, מה זה נותן לי אבל? מה זה נותן לי? מה זה נותן לי? יהיה מפוזר פה מלא מפוזרים בכל המפה, זה בטוח. כל הקטע מה זה נותן לי שאני פותח את הטלסקופים האלה. זה? לא. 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 יש פה איזה משהו של ה... שנותן לך כל מיני דברים, אתה פותח משהו... זה נותן לך חיים, או נותן לך כל מיני דברים אחרים. איפה זה, לא יודע. זה אולי? לא, זה כל הכפפות, כל הדברים שיש לי. אולי, לא יודע, לא זוכר איפה זה. אולי זה? לא? זה כל הקשור ליצורים שאתה מחסל אותם ונותן לך כל מיני חרטות כאלה. יש גם את החרטות האלה בדיוק עם הדברים האלה שאתה פותח. לא זה? אולי זה? הנה, זה נראה לי. הנה, זה נראה לי. זה כל הקשור. זה, הנה, זה נראה לי. זה האסטרונומיה הזאת. זה האסטרונומיה, זה קשור לעצים האלה שאתה פותח, וזה עוד לא, אין לי את זה עוד. זה מטאטא. אני צריך עוד שתי תחרויות לעשות, ואז אני מקבל למטאטא כזה חדש, או תוספת למטאטא. כאילו יותר נוח שיהיה. וזה האסטרונומיה. פה אני מקבל צעיף חדש, אחר כך זה מקבל משהו. אוקיי, בסדר, מה זה? הבנתי אותך. משימות. יש את זה גם, דבר עם הבחורה הזאת, איפה היא? מי זאת התקשרה אליי? זאתי? לפגוש אותה בזה, מאיפה אני זוכר מתקשר? נראה לי זאת. כל הקטע זה לא מופיע פה באופציה הזאת, זה חבל. זה לא זאת בטוח. לא יודע. בוא נלך לזה. זה המשימות הראשיות, זה המשימות משניות. איפה זה במפה? קדימה? בארמון? לא בארמון, או בתיזינבי. טוב, אם זה בתיזינבי אז אני יכול לבוא לכאן, קודם כל, לפה. הנה, יש לי כבר את האסטרונומיה, אני כבר יכול לעשות את זה, ממש פה מצד שמאל. אפשר לעשות אחד, למה לא? לפחות נקבל את הצעיף. אתה צריך חמש לעשות, אחד כבר עשיתי. זה צ'יק צ'ק. אז איפה זה? חכה שנייה. רבליו. האסטרונומיה צריכה להיות פה איפשהו.
אני צריך להסתובב איזה פעם אחת, להסתובב בעיר פה, לקחת כל דברים, לאסוף, תראה, יש פה מלא דברים. לקנות כל מיני חרטות, לקנות כל מיני, לעשות שיקויים, יש לי רק 3 שיקויים. לחזור לבית, לעשות את כל השיקויים, אני מה זה אגוזים? אתה רעב? אכפת לכם אני אקח עם פה כמה דברים? זה לא מפריע לך, נכון? זהו, הנה, לא, שנייה, צריך לחפש כמה דברים פה. גם את הכסף תיקח. I should investigate. את זה, טוב מאוד, 21, מצוין. יש פה את האסטרונומיה, איפה האסטרונומיה? זה פה איפשהו קרוב. תעשה מפה. הנה. אסטרונומיה פה. אוקיי. אסטרונומיה פה, איפה? הנה. בוא נלך נראה מה זה פה. יש לי את המטטה, איפה המטטה? לא זה, איך אני עושה את המטטה? או שאי אפשר פה מטטה? יכול שאי אפשר מטטה פה. יש פה גם איזה מנהרה, פה למטה משהו, עם גובלינים מלא. כל אדום שם. הנה עוד אחד קדימה. או, זה יותר ויותר קשה. טוב, זה בטוח ככה נראה לי איכשהו. כן, זה יהיה יותר ויותר קשה. עדיף להשתמש באלה קודם. וואו, זה קשה רצח. זה גם כל מיני זוויות, אתה צריך להשתמש בכל מיני זוויות. הנה, זה משהו כזה. או, אריה, מצוין. עוד כמה, עוד שתיים, עוד איזה 3 אני צריך. טוב. בטח אם את... זה מופיע בשמיים? אם אני פותח את זה מופיע בשמיים? לא מופיע שום דבר. חבל, אם זה היה מגניב, זה היה מופיע. טוב, קדימה, בוא נלך לשם. למה אני לא יכול להוציא מטטה? רבליו. Abandoned long ago, no doubt. הנה, עוד קופסה פה, אתה רואה? עכשיו אתה צריך עוד פעם להוציא את זה. לא, זה קופסה, בסדר. חליפה. אש. למה? לא יודע, מי זה? כבשים? מה קורה? נחים וזה, הכבשים סבבה. איך עושים את הנו? את המטטה. ככה מוצאים את המטטה. זה מבצר של האלה, של הרשעים. בינתיים אין לי מה להסתבך איתם, אני צריך ללכת לשם למשימה. יש פה עוד כפר. זה גם קטלני. אחד. זה גם מגניב. או שזה לא זה. זה זומבים פה. רמה 21, או? חזקים החבר'ה. בואו נכנס לכאן. רבליו. תראה איזה מגניב, הוא שם את הרגל. קטלני. אופה, זה מה זה צמחים? תביא. אור הזה של החיים. מצוין. מה החתול כזה עושה באמצע הלילה פה, יאללה? מחוץ לארמון גם? מיהו, כן, מה שתגיד. זה מה? מה, יש המפלצת או מה? מישהו קרקרה? מישהו נכנס פה בזה או מה? קרה פה משהו. את זה תיקח. רבליו. מה שאפשר ל... וואו, תראה כמה דברים יש פה לקחת. זה. יצור דרך.
זה מה? Perhaps I'll come back to this. למה? צריך להעביר את הזמן? אתה צריך לעשות, אתה צריך בשביל לעשות את זה, אתה צריך ללמוד פה את הקסמים האלה, אתה מבין? אתה צריך ללמוד את הקסם הזה, איזה קסם מסוים. קסם מסוים בשביל לבוא לכאן לעשות את זה. אז צריך לעשות... כן, כן, הבנת. בשביל לעשות משימות, אתה צריך ממש ללכת וללמוד קסמים. בוא נראה מה זה. מה זה הקסם הזה? רושם לך? רושם לך את כל הקסמים. אוקיי, זה מה סגור לי? זה? מה זה? לא. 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 זה בטח. כן, הנה, את זה. את זה צריך לעשות. להרים דברים, ואז בעזרת הדברים האלה לקפוץ, אתה מבין? ואתה חייב את הדבר הזה לעשות. אוקיי, צריך לעשות את הדבר הזה, אין ברירה. צריך ללכת וללמוד את הקסם הזה. אין בעיה, אין שום בעיה. את זה אני לא יכול לעשות, בגלל זה גם יש את המנעול הזה. איפה הקסם הזה? זה. פה אתה צריך לאסוף כל מיני דברים בשביל... בשביל לעשות את זה, אוקיי. צריך להבין מה צריך לאסוף. צריך להגיע פה לפטריה הזאת. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. לקנות אצלה בטח איזה משהו פה, אתה צריך את הוונום הזה משהו, לא יודע מה זה. ונימוס, ונימוס הזה. Watch yourself though. Let's have you leave here alive. מה זה הרעש הזה? בוא נראה מה צריך לקנות אצלה. Oh, hello. Oof. Sorry, I'm in a bit of a tizzy. I was just going זה איזה פרח משהו. For spitting and nipping. I suppose it's my own fault for putting more than four to a tray. By the way, Beatrice Green is the name, but you may address me as Madam Green. Welcome to Dogweed and Deathcap. Oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there wasn't the constant demand for antidotes, I wouldn't need to stalk so many of the little dears. Except, of course, for curses. And well, if you've been petrified, then obviously you've come to the right place. Mind you don't knock the mandrakes. Or if there's enough... מה נסגר איתה? גברת. גברת, חפרת לי. מה נסגר איתה? באתי לקנות דברים. מה את שיגעת אותי? What do you have for sale? או שצריך לקנות אצלה משהו, או שצריך לעשות איזושהי משימה מסוימת. הנה, זה אני צריך. ונימוס הזה. את זה אני צריך. את זה אני צריך. תביא 600. או, למה כל כך יקר? זה גנבה. תביא עוד אחד למקרה חירום. וגם אני אקח את זה, אני אשים את הזרעים שיהיה לי. 1,500, וואו, זה מלא. עדיף אני אקח את הזרעים האלה למקרה חירום שגם יהיה לי. כסף יש לי ברוך השם. כסף יש ברוך השם. זה לקחתי. אוקיי, יש לי את זה. עכשיו כביכול אני צריך להשתמש בזה נגד, הנה, זה. נגד האויבים. לקחתי את זה, עכשיו צריך להשתמש בזה נגד רנדומלי, אויבים רנדומליים. סתם נגד אויבים. קודם כל את זה אני אקח לה כבר, אם אני כבר פה. ככה, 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 לא ככה, ככה. אופלה. אני אקח לך גם את הקופסה הזאת אם לא אכפת לך. בזבזתי אצלה כל כך הרבה, הנה 500 תחזירה לי. בסדר, 500 זה גם טוב. בזבזתי אצלה ים כסף. קרוב ל-3,000 בזבזתי אצלה, זה בטורף. גניבה פשוט, גניבה. עכשיו צריך למצוא, נראה לי, אויב או משהו כזה, ולנסות להשתמש... להשתמש בזה, נגד האויבים. בואו נראה. הנה, פה יש אויבים. אוקיי, הנה אויבים. רגע. צריך להשתמש בזה קודם. חכה שני, חכה שני. איך משתמשים? איך משתמשים? שכחתי. אל אחד, הנה. ונימום, הנה, זה מה זה עושה... זה יורה עליהם את החרטה הזה, אוקיי. זה יורה עליהם רעל, כאילו. טוב מאוד, זה קטלני. הוא יורה רע על האויבים. איי, כן. טוב מאוד. זה מגניב. זה מגניב, תראה, הוא הורג אותם חושילים. בונה, זה דבר קטלני זה? שימושי רצח. בוא נזה קטלני, שימושי רצח. אתה רואה, גם המשימה עכשיו נעלמה. עכשיו אני צריך להשתמש בעוד איזה משהו שזה... זה.
מנגו, מנגו את הזה, מנגו, מנגו. צריך גם להשתמש במנגו הזה עכשיו נגד אויבים אחרים. אין שום בעיה, עכשיו אני צריך לחפש עוד אויבים, אוקיי, בוא נחפש עוד אויבים. This place has seen better days. לא, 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 לא להיכנס לשם, לא להיכנס לשם. אנחנו עושים עכשיו משימות, לא להיכנס לשם. לא זה. זה, בוא נחפש עוד אויבים, צריך לשמש במנגו. מנגו מה שעושה הוא צורח. אם אתה מוציא אותו הוא צורח, מתחיל סתם לצרוח בלי קשר. בוא נחפש פה אויבים, יכול להיות שזה שועלים, יכול להיות שלא יודע מה. נגד מי צריך ש... לא רשום נגד מי צריך להשתמש. That curiosity young people tend to nurture never ends well for them, does it? מי זה החבר'ה אלה? שועלים? או, אלה נראה לי רצינים. לא, אלה חבר'ה רצינים. אלה חבר'ה ממש רצינים. תראו, הוא כבר שולח על הקסמים, כלב. תן לי שועלים, תן לי איזה משהו קטן. מה אני צריך עכשיו להתחרות איתם? וואו, הנה, זאב, מצוין. תפס? טוב מאוד. טוב מאוד. מצוין. היה צריך פשוט להשתמש בזה שצורח, שזה טוב. עשיתי את זה, קטלנים. זה מה? מי אלה? הם עושים משהו? הם לא אגרסיביים. קיצור, נכנסתי לפה, זה סתם זירה שאתה נלחם עם כל מיני חבר'ה שבאים ותוקפים אותך פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, לא זה. סתם חרטם. סתם בזבוז. סתם בזבוז זמן, בקיצור, קדימה, ממשיכים לשם. צריך לדבר איתה עכשיו או משהו כזה, צריך לדבר עם מישהו שייתן לי את הקסם, ואז בעזרת הקסם הזה אני יכול ללכת לשם. לארמון הזה, שהייתי פעם שעבר. נראה, נעיף מבט, מה זה, מי זה, מי זה, מי זה שם? מי זה שם שצריך לדבר איתו? זהו, אני פה. אני פה. צריך לדבר איתה עכשיו? זאת של פרחים. זאת הבחורה של הפרחים, הבנתי. היא עכשיו תלמד אותי איזה קסם מסוים, שבעזרתו אני יכול להזיז כל מיני קופסאות. הצמח הזה, שהוא יורד את הדברים הזה, שהוא פשוט קטלני רצח. עדיף לעשות כאלה מלא, ואני אלך לשים אותם אצלי בחדר שם. אני אשים כאלה בחדר אצלי. אני יכול להחליף? איך אני מחליף? או, הנה, את זה אני צריך. זה מה שיש לי. 10 דקות? איפה מה שקניתי? טוב שיהיה. זה לא מה שקניתי. איפה הפרח שקניתי? אני לא יודע. מה? לאן ללכת? לא הבנתי. לאן? לדבר איתה? הנה, את הפרח הזה אני רוצה. זה. זה אחלה דבר. אחלה דבר. רגע, שנייה, חכי שנייה, חכי שנייה, חכי שנייה. אני יכול לקחת את הקופסה הזאת או מה? אי אפשר... עכשיו התלמד אותי איך ואז אני אצטרך להרים את הקופסה, הבנתי. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecate tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. Leviosa זה הקסם הזה שאתה מרים אנשים. You should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. אוקיי, הנה יופי. בעזרת זה עכשיו אתה מרים נראה לי דברים או מזיז קופסאות כמו שראיתי שם בזה. מזיז קופסאות ממקום למקום, אוקיי. מה זה נותן לך אבל שאתה מזיז את הקופסא ממקום למקום? זה, זה, חכי, חכי, רק עשיתי את הקסם, מה well done, מה well done. אוקיי. ומה זה נותן לי שאני מרים, מחזיק את הקופסה הזאת? אני יכול לדפוק את הקופסה הזאת למישהו בראש? לא.
זהו, הכל עשיתי? איזה קסם מוזר? פשוט מרים את הקופסאות והנה, זהו, זה כל הסיפור. באמת צריך להשתמש בקסם הזה אחר כך? מוזר רצח. טוב, עכשיו אני יכול ללכת בקיצור לשם. עכשיו אני יכול ללכת לשם, אז רגע, קודם כל צריך לעשות ככה, מפה, וללכת לשם, לקווסט הזה. איפה זה? זה. לכאן. לכאן, זה, מפה. פה, עשיתי פה גם זה סייב מצוין, לא סייב, מהירות, לבוא במהירות מצוין. לסיים את זה וללכת לפגוש אותה בבית הירוק. פסט, over here. פסט, quietly. בשקט. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Lassie, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. באמת? תודה רבה. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. להחזיר את המכתב הזה? לא? I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. טוב, צריך למצוא איזה... זה אמר בה, יש לך מטטט, אתה יכול... אתה לא יכול לעשות איזה חר. הוא לא יכול ללכת עם מטטטם. חבל. They will not keep us out. We will get this gate open. Somehow. אין בעיה, זה משהו מפה, אמר. צריך עם הקסם לעשות כל מיני פעולות. בואי, בואי, אני אמצא עכשיו את הדרך. צריך להיות בשקט, היא אמרה, אין פה שומרים, לא ראית שומרים, לא כלום. צריך להיות בשקט. מה זה? ביצים. טוב. מפה לטפס בבקשה. מפה לטפס בבקשה. הנה, כבר מצאתי מקום, בואי. זה מה זה? Wingardium Leviosa. No? Well, that didn't work. Perhaps something with a bit more force. Depulsa! Oh? That did it. Ah, זה לקח. Wingardium Leviosa. הנה הקסם. הנה הקסם בפעולה. הנה הקסם בפעולה. הנה הקסם בפעולה. הקסם הזה פשוט מזיז את הקופסאות האלה, ואתה יכול לקחת כל מיני ארגזים וכל מיני דברים כאלה, שהקופסאות כביכות מפריעות להם. משהו כזה. מה? לפה? לטפס? מה? איך? לפה? אז? עם הקופסא... טוב מאוד. הופה. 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 צריך עכשיו את הקסם הזה בריחוף. קסם ריחוף, איפה זה? אתה צריך להשתמש בכמה קסמים פה עכשיו, צריך לעשות את הפלטה הזאת מחדש. I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. נפתח, אל תדאג, מה אתה לחוץ? Dead end. Must be another way in. זה טוב. שברת שם את הזכות הדלת, מה, איזה אין מוצא, חכה שנייה, באתי לבדוק כולה מה יש פה מאחורה, מה אתה כזה, זה. הנה, בבקשה, בבקשה. פה צריך, משם אתה צריך להזיז את הקופסה? זה דבר ראשון. טוב, צריך משם להזיז את הקופסה. חידות, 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 הולך להיות חידות פה עכשיו. זה. מפה, מהחלון הקטנצ'י כזה, אתה צריך להזיז את הדבר הזה. הקופסה שמפריעה, איפה הקופסה שמפריעה הזאת?
זה לכאן, עכשיו אתה יכול להיכנס. אז שאלה אם אתה יכול להזיז גם אנשים עם זה. להעיף אנשים ממקום למקום בעזרת הקופסה הזאת. מה זה היה? הנה. צריך לשים את הקופסה פה. או שלא. צריך לתפוס איזה משהו שזה לא יסתובב. פה אתה יורד למטה לזה, אוקיי. צריך לשים את הקופסה שם. יש פה איזה קומבינה. צריך לעשות ככה. לעשות ככה. לא? זה? לא עם זה, על הקופסה היה אהבל. צריך לתפוס את זה, בטוח. מה? לחצתי סתם פעמיים על החרט הזה וזה נתקע. זה נתקע לכמה שניות. לא הבנתי מה צריך לעשות, אני נשבע לך, לא יודע מה רוצים. צריך נראה להזיז את החרט הזה, לא? חידת המיליון. חידת המיליון. חידת המיליון. חידת המיליון. חידת המיליון פשוט. פשוט חידת המיליון. פשוט חידת המיליון. ישבתי עליה, אני אומר לך, לא מגזים איתך איזה 7 דקות, 8 דקות, לא הבנתי מה רוצה. My guess is that we'll find Hallo and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. טוב, את זה כבר נראה אחר כך, אחי. מי זה? זה ההוא. למה הם מרביצים לנו, דודה שלהם? היי ווינג. Do you know that hippogriff? כן. זבלים, אתה יודע, מרביצים להיפוגריף. Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. כן. Agreed? כן. This is our chance. Go! כנס, כנס, נו, נו! איזה אדיש, איזה אדיש, יאללה, איזה אדיש. זהו, עד לפה. את זה נראה בהמשך, נטפס לגג, נציל את ההיפוגריף. וזהו, החידה הזאת היא פשוט מטורפת, אחי. נתראה בהמשך?